המרחק בין מגדל למגדל, מרחק של ירי של חץ. אחרת יהיה לי שטח מת ואני לא אצליח להגיע. זה הרעיון בעיר שמוקפת חומה, או במבנה שכזה, או בנוי במתכונת אירופאית, ובתוך המכלול הזה יש מצודה נוספת. אני רוצה להגיד לכם שהשיטה לשלוט על ארץ ישראל הייתה לבנות מצודות, משום כך אנחנו רואים מצודות של צלבנים פזורים בארץ ישראל. על אותו רעיון גם הדרכים בארץ ישראל מאוד חשובים, הפרק הזה של הדרכים לארץ ישראל ובטיול בארץ, אנחנו מדברים על הנושא הזה, מה החשיבות של ארץ ישראל, תעזבו לרגע את ירושלים, זה שטויות. מה החשיבות של ארץ ישראל מבחינה מעשית, אנחנו באזור שנקרא שר הפורה, אנחנו אזור מעבר. משום כך כולם רוצים אותנו, מלבד המקומות הקדושים. זו החצר הצלבנית, זו החצר הצלבנית. המדרגות הללו מכונים מדרגות הסוסים. הבאר הזו לא הגיעו תבין את רוח התקופה, הוא פנה לחברה שלו והוא אמר לה, גם אם נגזר עליי בתלייה למסור את חיי לאומה, אל נתשקי. מכי דמעתך, אמציא המקלע לליבך, בחרי לך שנית מאנשי גונדתי, עלי בריקדות, עלי בריקדות. הוא קבור כאן בשבי ציון, אבל זה סיפור אחר. אבל בזה השביל חורקות שתיין עליו, והן שרות את שיר כל שעליו. רבי משה חיים קלוצאטו, מהיכן הוא? מאיפה הוא? מפדובה, מאיטליה. מאיטליה הוא נדד להולנד, הולנד. צפת? עכו. ברמת גן הוא לא הלך גברת. למה? הוא לא עיראקי. אתה אמרת רמת גן. הוא לא עיראקי, הוא לא לבש פיג'מה. הרמח"ל עסק בקבלה מעשית, קבלה שגובלת בכישובים, קבלה שגובלת בכישובים, והרבנים
לא אהבו את זה. הייתה הרגשם עופרת, איך בסוריה צעה מה שאתם רואים, הבית הזה צויר, כל מה שאתם רואים כאן צויר על ידי אישה תימניה, זאת התמונה שלה, תכף נראה אותה גם בסרט, שעלתה מגרמניה בשנת 51, יחד עם חלק מהמשפחה. היא הייתה שם קצת, בוא נגיד, לא סבתא נורמטיבית, שגידלה את הנכדים, את הילדים, כולי וכולי, אלא את מסרה כולה, מה שאתם רואים כאן. זה לקח לה בין 12 ל-15 שנה לצייר כל מה שקרה כאן. כי שם הכי טוב חלמתי שהכל כמו אז כסריה נשמע כמו אז מצאתי לי בחושן סיגריה להדליק כמו אז כמו אז איך הרב הוא בנה דברים כאלה, אמא שמה על זה עציצים קקטוס. הוא בנה עציצים כמו שיש שם מאחור, עם השתלה קקטוסים. הוא בנה כל מיני דברים שהשתלבו בגן הקקטוסים. אני הייתי אומר לו, אבא, בסופו של יום אתה עציצן. היה עוד חמש בערך. קצת הדרך שלי, של אבא שלי באמנות הפסיכה, שימו לב לריעוף. לא אבן, כמו שתמיד עושים. אבן במוצפת. לא, לא שיקור. כמו רפי. קראתי ברס. אמרתי, לא שמח, לא עצוב, התחתניתי שוב. כמו אז, נתתי לך בחושר. טבעת